האינטרנט והסמארטפונים הפכו את הכל לקל יותר ונגיש יותר. בין היתר, גם את צריכת הפורנו. פורנו יכול להיות ממכר ממש כמו סם, וברגע שאתה נגמל ממנו, תופעות הלוואי הבאות יכולות לקרות. אז עד שהקורונה התחילה, הייתי הולך ומתאמן 5 פעמים בשבוע, שומר על דיאטה מדויקת, הייתי, מה שנקרא, מאוד מאוד מתמיד בנושא הכושר. ואז כשנכנסה הקורונה, ניסיתי איכשהו להמשיך להתאמן, ניסיתי איכשהו להמשיך לאכול בריא, אבל באיזשהו שלב פשוט ויתרתי. ואמרתי שבשנה הקרובה אני פשוט הולך ליהנות עד שהקורונה תיגמר. וכשהקורונה נגמרה, החלטתי שאני עושה דיאטה, ועשיתי ממש דיאטת כסח של 3 חודשים, לא אכלתי שום דבר טעים, לא אכלתי גלידה, לא אכלתי המבורגרים, כלום. רק פרחיות, טונה וחסה פחות או יותר. ואחרי 3 חודשים, כשסוף סוף ירדתי והגעתי למשקל שרציתי, וסוף סוף אכלתי, אני זוכר את הפעם הראשונה שאכלתי גלידה בן אנד ג'ריז, פשוט הרגשתי איך המוח שלי, כאילו, הרגשתי איך כל הדופמין עולה, איך אני נהנה מכל ביס, כאילו, הרגשתי שאני בשמיים, כן? מה שקרה זה שבתקופת הקורונה הרגלתי את הגוף שלי לצרוך כל כך הרבה ג'אנק פוד, שכבר לא נהניתי עם האוכל הזה באמת. אבל לאחר התקופה שנגמלתי מזה, ואז חזרתי לזה במינון נכון, מכל ביס נהניתי כמו שלא נהניתי בחיים שלי. זה בדיוק אותו דבר שקורה לך גם כשאתה צורך פורנו. כשאתה צורך פורנו על בסיס יומיומי, אתה מרגיל את המוח שלך לרמות דופמין מאוד מאוד גבוהות שהן כבר לא מזיזות לך שום דבר. הרי אמרתי, פורנו זה כמו סם. גם אם אתה צורך סמים כל יום באיזשהו מקום, אתה צורך סמים כדי להישאר נורמלי ולא כדי להגיע ללבל חדש של היי. אתה כבר לא תחווה את אותו היי. אז זה מה שפורנו עושה, הוא בעצם הורס לך את הקולטני דופמין, וברגע שאתה מצליח להיגמל מזה, הקולטני דופמין שלך חוזרים למקום שהם היו בו, ואתה נהנה מסקס הרבה יותר, אתה נהנה מאינטימיות הרבה יותר, אתה נהנה מכל החוויה הזאת כמו שלא נהנית בחיים שלך. נשאלת את השאלה, מה זה בכלל אומר פורנו? עד לא כזה הרבה שנים, פורנו היה ללכת לקיוסק לידך, ולקנות מגזינים שיש בהם תמונות של פלייבוי, של בחורות ערומות וכל מיני פוזיציות. זה היה פורנו פעם. היום אתה לא צריך ללכת לקיוסק כדי לראות תמונות של בחורות, אתה אפילו לא צריך לחפש את זה. זה מוצא אותך. ואני טוען שאינסטגרם, אני טוען שטיק טוק, זה פורנו רך לכל דבר, אוקיי? כי, תן לי אגיד לך משהו. לפחות כשאתה רוצה לצפות בפורנו, אתה צריך להיכנס במחשבה תחילה של אוקיי, אני רוצה לצפות בפורנו. כשאתה נכנס לאינסטגרם שלך, כשאתה נכנס לטיקטוק, אתה אולי רוצה לחפש עכשיו, אפילו אולי שם של פוליטיקאי לראות מה הוא אמר, לא יודע, whatever, אוקיי? שם של מאמן כושר. ואתה בא לרשום את השם שלו, ופתאום קופץ לך בפיד מלא מלא בחורות בלבוש חושפני, עם עירום מרומז, שרוקדות בכל מיני צורות מאוד מפתות, רק כדי לגרום לך להישאב לזה יותר. ואתה לא יכול להתנגד לזה, אתה לא יכול להתנגד לזה, כי זה הטבע שלך, זה הטבע הביולוגי שלך, לרצות את זה. אוקיי? אז עושים מניפולציות על הדבר הבסיסי ביותר של אדם, של הגבר, וזה הרצון להתרבות. אז לפחות בעבר היית צריך ללכת לקיוסק, לחפש את התמונות האלה, אולי לרשום בגוגל. היום אתה אפילו צריך לחפש את זה, זה מוצא אותך. עכשיו, תן לי לשאול אותך שאלה, אתה באמצע יום העבודה שלך, או לא יודע, אתה באמצע משהו, ובמקרה נתקלת בתמונות האלה, אפילו בלי שרצית. וישר יצאת מזה, אם אתה באדם חזק, אבל רוב האנשים לא יצליחו לצאת מזה והם יגללו שעה, אבל הצלחת לצאת מזה. האם הפוקוס שלך נשאר בדיוק אותו דבר כמו שהוא היה לפני כן? התשובה היא חד משמעית לא. איפשהו בתת מודע שלך זה יושב עליך, זה מוציא אותך מהפוקוס, זה מוציא אותך לגמרי מהריכוז שהיית בו. ולכן אחת מהתופעות לוואי הידועות כשאתה מפסיק לצורך את כל זה ואתה מבקש באינסטגרם Don't show me this kind of pictures again או לא יודע איך שזה רשום שם ולאט לאט אתה מחנך את כל האלגוריתמים האלה לא להראות לך יותר את הדברים האלה אז הפוקוס שלך בחיים משתפר אתה יותר ממוקד, אתה יותר חד, יותר חדור מטרה ויש לך הרבה פחות הסחות דעת אז אחר שעבדתי עם מאות לקוחות והכנסנו לשיחות האישיות ביותר, האינטימיות ביותר והוצאנו את כל השדים מהתיבת פנדורה, אני יכול להגיד לך שעבור המון גברים, פורנו לגמרי הורס את הביטחון. ואני אגיד לך למה אני חושב שזה עושה את זה. 3 סיבות. הסיבה הראשונה זה שכשאתה יושב עכשיו וצופה על המסך באנשים אחרים, אתה שם את עצמך בתת מודע בעמדת הצופה. ואתה אומר, אוקיי, אני רק הצופה, אני רק זה שמסתכל מהצד, אני לא זה שעושה את זה בחיים האמיתיים. אוקיי? וזה מאוד מאוד מוריד את הביטחון. דבר שני, אני חושב שיש משהו מאוד
לא דומיננטי ומאוד לא גברי וטיפה נשי בסיטואציה הזאת שאתה עם מכנסיים למטה והמסך מולך. יש בזה משהו שאני לא מכיר אף גבר שמרגיש, וואו, איזה גבר אני יושב ככה. נכון, זה משהו מאוד לא דומיננטי, מאוד נשי, מאוד סבמיסיב, מאוד כנוע כזה. ודבר שלישי, אני חושב שבפורנו, אז הגברים בדרך כלל יש להם גוף של אלילים ולא יודע, איבר 3 מטר, ואני חושב שהרבה גברים נכנסים לכל מיני השוואות ומתחילים להרגיש שהם לא מספיק טובים ביחס למה שהם אמורים להיות. אז כשאתה מוציא את הפורנו מהחיים שלך, אתה מרגיש פתאום הרבה יותר בטוח בעצמך, הרבה יותר חופשי, הרבה יותר טבעי, ויש לך הרבה פחות דברים שיגרום לך להרגיש פחות טוב עם עצמך. ארצות הברית ידועה בתור אחת המדינות עם אחוזי השמנה הגבוהים ביותר והצריכה הגבוהה ביותר של ג'אנק פוד, ונשאלת השאלה למה. אז הנה התשובה, אם אני עכשיו יכול ללכת לקנות בחוץ, בזול, בקלות, במהירות, משהו טעים, למה שאני אתרח ואשקיע ואתאמץ במטבח ואבשל ואכין ובזבז זמן, כשזה כל כך נגיש, למה שאני אתרח? אז כשזה כל כך קל וכל כך זמין, אין לי סיבה להתאמץ עבור זה. אותו דבר לגבי פורנו, כשזה כל כך קל, כשזה כל כך זמין, כשזה כל כך נגיש, למה לזזל? כשאני רוצה לצאת למועדון, לחטוף דחיות, להתמודד עם הפחדים שלי, לעשות דברים שאני לא רגיל אליהם, לשפר את הכישורים החברתיים שלי, אין לי שום סיבה לרצות את זה. יש לי את זה פה, למה שלא פשוט אפתח את הטלפון, נשב על הספה ולך לישון? אז זה לא יקרה, אוקיי? ולכן, כשאתה מוציא את זה מהחיים שלך, פתאום אתה מרגיש שיש איזשהו, אתה יודע, סוג של מצפן כזה שדופק בך ואומר, יאללה, בוא נעשה משהו, בוא נעשה משהו, בוא נעשה משהו, כי אני חייב להשיג את זה בצורה כזאת או אחרת, ואם אני לא יכול להשיג את זה בקלות, אז אני אשיג את זה עם מאמץ. תן לי לשאול אותך שאלה, איך היית מגדיר את המילה אינטימיות? לפי ויקיפדיה, אינטימיות היא קרבה רגשית עמוקה נוצרת בין על ידי מגע פיזי ובין על ידי דיאלוג מילולי, שבה הצדדים יכולים לחשוף את עצמם. איזה אינטימיות קיימת בפורנו, אוקיי? זה הכל מזויף, זה הכל פייק. בפורנו אתה יכול למצוא את הכל, את כל הפטישים, את כל הגדלים, את כל המינים, את כל הצבעים. יש לך הכל, אבל אין לך אינטימיות. זה אתה צופה במסך, אנשים אחרים עושים משהו אחר, אוקיי? אז אין לך שום אינטימיות בדבר הזה, ולכן כשזה מגיע לעולם האמיתי, ואתה אשכרה מגיע סוף סוף לשלבים שאתה אחד על אחד עם בחורה במצב אינטימי, פתאום אין את האינטימיות הרגשית הזאת, כי אתה רגיל לראות את זה על המסך. ולכן כשאתה מוציא את הפורנו מהחיים שלך, פתאום אתה נהיה הרבה יותר אינטימי עם בחורות, פתאום אתה הרבה יותר פתוח להיחשף רגשית, אתה רואה את הדבר הזה, את האקט המיני, פחות כסוג של סדר פעולות שצריך לקרות בצורה מאוד מסוימת, אתה פחות מכני, אתה לא מנסה לעשות משהו שראית, אלא אתה נותן לגוף שלך לזרום עם הפלואו הטבעי שלו. אז כשאתה מוציא את הפורנו מהחיים שלך, אחת מתופעות הלוואי זה אינטימיות טובה בהרבה יותר. אז נשאל את השאלה, איך מפסיקים לצפות בפורנו אחת ולתמיד? אז אני יכול להגיד לך שמהניסיון שלי ומהניסיון של הלקוחות שלי, מה שעזר לנו להפסיק, זה שהתחיל להיות לנו אשכרה סקס מצוין בחיים האמיתיים. ואם אתה רוצה להגיע למצבים אינטימיים כאלה, יש הרבה דרכים, אבל אחת מהם זה לבנות פרופיל אטרקטיבי באפליקציות. אז יש לך פה סרטון עם הדגמה איך לקחתי תמונה אחת שהכפילה לי את התוצאות באפליקציות.